בכל אחד ואחד יש ניצוץ מנשמתו של מוישה רבינו, לא פחות. הגמורה שלנו, שבס שבסדף ק"א אומרת, מוישה, שפר כה אמרס. אומר האורחיים הקדוש, מביא בשם הזוהר הקדוש, שבכל אחד ואחד, בכל תלמיד חוכם, תלמיד חוכם שיושב ולומד, יש ניצוץ מנשמתו של מוישה רבינו, שמתלווה אליו, ומתלווה ללימוד שלו. וזה מה שכתוב, אומר האורחיים הקדוש בגמרא, זה מה שכתוב, מוישה, שפר כה אמרס. האנוידה ביודה מביא קושייה ששלח לו רבישייה פיק. בעצם בשס יש ארבע פעמים מוישה שפר קאמרס. בשלוש פעמים, אז רש"י מפרש שזה לשון תימא, כביכול, אתה גדול הדור, כמו מוישה בזמנו שהיה גדול הדור, איך אתה יכול לומר טעות? וככה מתפרשים דברי הגמרא בשלוש מקומות. בפעם אחת, בביצה, שמה שאל רבישייה פיק, שמה רש"י מסביר שהוא נשבע בכבודו של מוישה רבינו. למה זה שונה שמה משלושת המקומות הנותרים? ומתרץ אני לא ביהודה, ששמה הגמור דנה, ואומר, עם כמה המוהירואים, שלאחד מהם אומרים, רבו שי, הוא זה שאמרו, שאמרו לו, מוישה שפר קהמרס. ואם שם נאמר שזה כמו שאר המקומות, האם אתה טעית, כביכול איך אתה, שאתה גדול הדור, יכול לטעות, אז מה עם המוהירואים האחרים? הם כן יכולים לטעות. ולכן שמה רש"י מפרש ששם ההסבר שהוא נשבע כאילו כביכול בכבודו של משה רבינו ולא כמו שהוא פירש במקומות האחרים.